מה זה עני? מה זה עשיר? אתם יודעים מה זה עני בהגדרה האמיתית, ומה זה עשיר בהגדרה האמיתית? עני בהגדרה האמיתית זה מי שחסר לו. עשיר בהגדרה האמיתית זה מי שלא חסר לו. זה לא משנה כמה יש לך. אם חסר לך, אתה עני. וכמה שחסר לך יותר, אתה עני יותר. אם יש לך מספיק, אתה עשיר. יכול להיות שאדם, אולי יש לו איזה בית שהוא קנה, אפילו קצת משלם משכנתה, אבל הוא ברוך השם מסתפק בזה. אז הוא עשיר. בצד שני יכול להיות שהאדם מרוויח בחודש, מגלגל 1,000,000, 2 מיליון, אבל בשאיפה הוא רוצה עוד 2 מיליון בחודש. אז הוא עני ב2 מיליון. הבנתם או לא? לא יודע אם אתם הבנתם מה שאני אומר לכם. יש לו 2 מיליון, והוא עני ב2 מיליון. תדעו לכם, אדם תמיד חסר לו בדיוק במידה שיש לו. איך החשבון? רבותינו אומרים, אין אדם מת וחצי תאוותו בידו. זאת אומרת, כשאדם מרוויח 100, כמה הוא רוצה? 200. יש לו 200, כמה הוא רוצה? 400. יש לו 400, כמה הוא רוצה? 800. 800, 1,600, 1,600, 3,200, 3,200, 6,400, מפה תמשיכו לבד, זה כבר מספרים ארוכים בשבילי. זאת אומרת, כמה שיש לך, אתה רוצה יותר. נמצא שכמה שיש לאדם יותר, הוא רוצה יותר. אז הפער בין מה שיש לו למה שהוא רוצה שיהיה לו, וכרגע אין לו, שמה טמון כל הצער של האדם. למה אין לי את זה, ואין לי את זה, ואין לי את זה, ואין לי את זה? אדם לעולם לא יכול להיות מאושר אם הוא חי בהשקפה הזאת. עשיו, היו לו 4 נשים. וליעקב היו 4 נשים. תראו רבותיי, עשיו 4 נשים. 4 נשים. למה הוא התחתן עם 4 נשים? יעקב, השם זימן לו, הוא רצה אישה אחת, אז השם זימן לו את לאה, יחד עם השפחה, אחר כך רחל, זה מה שהשם זימן לו, אבל עשיו לקח 4 אנשים, למה? כדי שיהיה ככה הרבה עניין בחיים. 4 אנשים, חביתה לא יכלו לעשות לו. אתם יודעים למה? למה הוא בא כל צהריים לאכול אצל אמא שלו? 4 אנשים, אחת תיקח את המחבת, אחת תשים את השמן, אחת תדליק את האש, אחת תשים את הביצה. 4 אנשים, חביתה לא יכולות לעשות לו. ואיפה הוא שם את הבגדים שלו? לכביסה, אצל אמא שלו. מאיפה היה לרבקה את הבגד של עשיו? למה? כי 4 אנשים לא יכולות למה? כי גם אנשים כמוהו. איפה אנשים? אחת בקנטרי, אחת בשופי, אחת עושה ציפורניים, אחת נמצאת במספרה, הם גם בעולם הזה של הנראות ושל יש לו 4 אנשים, ובעצם אין לו שום דבר. רבותיי היקרים, יכול להיות אדם שחי בעולם, יש לו הכל, אבל בעצם אין לו כלום, אין מסכן יותר גדול ממנו. יש לו הכל, יש לו הכל, הכל יש לו. היהודי הוא בנוי בצורה כזאת, שאם הוא נכנס להשקפה העשווית של הרדיפה, יכול להיות באמת שהרדיפה הזאת תביא לו עושר, תביא לו כבוד, תביא לו הנאות, תביא לו בילויים. אבל היהודי תמיד ירגיש ריק, תמיד הוא ירגיש, יש לי הכל ואין לי כלום.